רגע, בוא נסיים דבר דבר. מה את אומרת? אוקיי, אז אני לא הבנתי. מה לא הבנת? לא, אני מבינה שכמו שמכלום נהיה כיסא, ואני לא מבינה איך זה. אולי בסדר, אבל זה ככה מהכלום. הבן אדם פתאום... האנשים תמיד שואלים את אחת השאלות הכי בסיסיות. הוא אומר, אם אני אחשוב שהכל אחד, לפי מה אני אחליט? מכירה את השאלה המפורסמת הזאת? כן, יכול להתנהל. אז אתה אומר לו, ולפי מה אתה מחליט היום? הוא אומר לך, לפי מה שאני מבין. אתה אומר לו, אז תחליט, לפי מה שתבין. הוא אומר לך, אבל אם אני אחשוב שהכל אחד, איך אני אבין? אומר לו, ואיך אתה מבין היום? בוא נבדוק מה אתה מבין. הוא גם בסוף מגיע לזה שהכל אחד, ואני לא יודע איך אני מבין. אז הנה, בסוף זה אתה מבין, בלי לדעת איך אתה מבין. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני אסיים במשפט. רק כשבן אדם הופך להיות כלום, ומכלום הוא מתחיל לעשות דברים, רק אז הוא מבין איך יכול להיות שיש פה כיסא. כאילו כשאתה על בשרך חווה שזה אפשרי, אז אתה כבר לא שואל איך יש פה כיסא מכלום. כי אתה בעצמך חי ככה. כאילו אם זה נראה לך לא הגיוני שמכלום יהיה משהו, כי לא חווית את זה ברמה האישית שלך, אתה אומר, לא יכול להיות, לא מסתדר לי איך מכלום נהיה משהו, לא מבין. אבל אם אתה אומר, מה זאת אומרת? אני עצמי פועל מכלום. ואתה באמת חווה את זה, אז זה נראה לך הגיוני. אז אם זה נראה לך הגיוני, אז אתה לא שולח מכלום נהיה משהו, אם מכלום נהיה משהו, למה לא? הנה הגיוני. טוב, הנושא הזה, אתה רצית להגיד על הכלום, ואיך מכלום נהיה משהו. רק מה אמרנו, קודם תגדיר כלום, תגדיר משהו, ואחר כך תגדיר מכלום נהיה משהו. אני יודע שאני עושה תוכנה של מחשב, שבה אני בעצם עושה סימולציה של איזה מערכת, תת מערכת, תת יקום אם תרצה. בוא נתקדם. אוקיי. בוא נתקדם שנייה, בוא נתקדם. יש, בוא נראה נתקדם. יש כלום יחסי ויש כלום מוחלט. יש משהו יחסי ויש משהו מוחלט. אני מסכים איתך שמכלום יחסי, ביחס אליו זה כלום, ומכלום יחסי יכול להיות משהו. אני מסכים איתך, לא נפקר. אם כלום יחסי, אז יש. אני יכול לכתוב נכון. מה שבדמה כיסא, נכון. שברגע אחד פתאום הכיסא לא קיים, כלום פתאום אני אוקיי. מסכים איתך, אבל זה לא בא מכלום מוחלט. זה כלום נכון. ביחס למשהו. נכון, זה חייץ, יש משהו חייץ, בין התוכנה לבין... לא, אני מסכים, אבל התוכנה היא גם כן משהו. דוגמה, נגיד, נעשה הולוגרמה, הנה, כלום, הנה משהו. אבל זה לא כלום מוחלט, היה פה כבר קודם מקום וזמן כלשהם, ועליהם מולבש צבע מסוים. דרך אגב, בתוכנת מחשב, המקום והזמן הם גם כווירטואלים, הם לא באמת. יכול להיות שאני אעשה שם תוכנה, אבל הם קיימים, תקשיב. שהוא יחווה זמן במקום וירטואלי. אני יכול ליצור פיל במקום וזמן וירטואלי בחדר. אתה יודע איך אני עושה פה? מדמיין שיש פה פיל ויש פה פיל. מצוין. במקום ובזמן שיצרתי פה, אני יכול לדבר שיש פיל. אתה שמח שאתה מחשב שלך כאינטרפטר. נכון. ועשית את זה. אבל זה לא כלום מוחלט. זה לא שיצר לי אותו בתוך כלום מוחלט. אבל נניח שמישהו עושה את זה לך. אתה שמדמה את הפיל פה, יש מישהו אחר שמדמה אותך, מדמה אנחנו פיל. דיברנו גם על זה פעם. הוא לא בתוך כלום מוחלט. גם הוא בתוך מקום אבל וזמן. אבל אם זה עד אינסוף. אז זה עד אינסוף מקום וזמן. מה זה? מקום וזמן. זה עד אינסוף מקום וזמן. לא, אין מקום וזמן. אין את המקום וזמן שלך, יש מקום וזמן אחרים. אין בכלל מקום וזמן שלך, אבל יש מקום וזמן אחרים. תגדיר מקום, תגדיר זמן, ואתה תראה שיש מקום וזמן אחרים. בגלל שזה אינסופי, ההוא שעושה את זה, יש לו שיעור. כל המקומות והזמנים, דרך אגב, במחשב שעושה את ההדמיה, יש קש שעון אמיתי וכן יש לו זמן אמיתי. הוא עושה ההדמיה של זמן במרחב דמיוני. עכשיו, אם מישהו מדמה אותו, אז שוב, זה ככה בצורה אינסופית. בפועל, אין אף פעם מצב שאתה מגיע לאיזושהי נקודה שיש לה מקום וזמן אמיתיים. לא משנה. יש מקום וזמן דמיוניים. תמיד המקום והזמן הם דמיוניים, בסדר? אבל יש מקום וזמן. דמיונים, אבל יש מקום וזמן. זה לא אחד, זה שניים. יש משהו. יש מקום וזמן, כי אני החלטתי, אני יכול להחליט שיש רק מקום. יש מקום וזמן. יוצר התוכנה, אני יכול להחליט שבכלל אין מקום וזמן. אני יכול להחליט בתור יוצר התוכנה שבכלל אין מקום וזמן. נוח לי, כדי לקבל תועלת מהמערכת, לגרום לה להתנהג בצורה שאנחנו רגילים ביום. תראה, בוא נפשט את הדבר. בוא נדבר אחד ושתיים, בסדר? יש אחד יחסי ויש אחד מוחלט. מה זאת אומרת אחד מוחלט? מה זה אחד יחסי? דוגמה, כמה כסות יש פה? אחד. אבל אם הוא אחד מוחלט או אחד יחסי? אחד יחסי למה? כי נכון שזה כוס אחת, אבל היא לא רק אחד. כי יש דברים שדומים לה בדברים כלשהם. דוגמה, יש, נגיד, נכון שזה כוס אחת, אבל היא לא יוניק ב-100%. למה? כי נכון שבצורה במקום הזה, אבל יש הנה עוד קורסים הזה, היא לא אחד. מה זה אחד מוחלט? כלום.
כלום הוא אחד מוחלט, כי שום דבר לא דומה לו בשום דבר. אתה מסכים, רק כלום הוא אחד מוחלט. עכשיו, מאחד אתה יכול ליצור שתיים, אתה יכול לקחת את הכוס, לשבור לשתיים, יהיה לנו שני חלקים. תשבור אלף, יהיה אלף. אבל מכלום, זה הקצה, זה הקצוות. הרי אם יש לנו את הכל, הקצה שלו זה הכלום המוחלט. זה לא שום. למה אתה חושב שיש בכלל קצה? למה אתה חושב שיש קצה? מהצד שלנו יש בראש טווח. ומהצד, בראש שלנו יש, בראש שלנו יש שולחן, אין שולחן, זה יש לנו בראש, מצד הראש שלנו, מצד הראש שלנו, הנה יש שולחן, הנה אין שולחן. זאת אומרת שהיש שולחן, אין שולחן, מבוסס על הבדל חווייתי של יש ואין. יש מול אין. עכשיו, באותו ראש שלנו, שאנחנו אומרים זה יש זה אין, באותו ראש שלנו, אנחנו גם כן יכולים להבין שהכל נוצר מאין, אבל לא מאין שולחן, לא שפתאום הנה שולחן, בראש שלנו אנחנו מבינים שהכל נוצר מאין, אבל מאין מוחלט. למה לא תקבל את המצב שהכל נוצר מאין, שהוא נוצר מאין, שהוא נוצר מאין, שהוא נוצר מאין? למה קשה לתפוס משהו אינסופי כזה? אני אענה לך, יש בחור בפייסבוק שכל הזמן שואל מי ברא את אלוהים. כי הוא לא מבין מה זה אלוהים. אין לא יכול להיווצר מאין, כי זה אין. אין פה להיווצר, זה אין. תראה, אתה יכול להגיד... לא, אין נוצר מאין, אבל מישהו גרם לתהליך. יש תהליך שמאין יוצר. תקשיב, מישהו שאומר אין נוצר מאין, ואומר את זה יותר מפעם אחת, כאילו אתה יכול להגיד אין נוצר מאין, גם אני אמרתי קודם, אין נוצר מאין יותר גדול. אבל מי שאומר את זה יותר מפעם אחת, ומבין את מה שהוא אומר, הוא לא אין דבר כזה. אם אתה מבין מה פירוש המילה אין, אין מוחלט, לא יכול להיווצר ממשהו, כי הוא לא קיים, הוא לא יכול להיווצר, הוא לא קיים בכלל. אתה יכול להגיד, לא, תראה... לא אמרתי שאין מוחלט נוצר. אמרתי שאין רגיל יכול להיווצר... מאין יחסים, יחס אליו. אני מסכים איתך. תראה, תראה. בתהליך מסוים, נקרא לזה תוכנה. בוא ניקח יחסים. בוא ניקח יחסים. אני מסכים איתך. זאת אומרת, יכול להיות שאין באמת איזה דבר אין מוחלט. אני מסכים איתך. יש שרשרת אינסופית של אין יחסים. אני מסכים, רגע, לא. אתה אומר, תראה, אם יש אינסופי של יש ואין, אז אתה אומר אולי אין קצה. בדיוק. גם אני אומר שאין קצה. גם אני אומר שאין קצה. אדרבה, אתה אומר, למה אתה אומר שבסוף מגיעים לקצה? אולי אין קצה. אדרבה, אני אומר שאין קצה. אבל אנחנו בשכל שלנו מבינים, בוא נניח שנוכיח שאין קצה. שאין סוף. אבל אנחנו בשכל שלנו מבינים שהעולם שלנו, שהכיסא הזה נוצר מהחוליה שנמצאת בקצה. ומאחר שאנחנו מבינים שאין קצה, לכן לא יכול להיות שהוא נוצר. אתה מבין? אני מסכים איתך. נכון. מה? השאלה אם השכל שלנו נכון במקרה הזה. מצד השכל שלנו, אי אפשר להבין שיש נוצר מאין. למה? אני לא אמרתי מצד השכל שלנו, זה מה שאמרתי לה קודם. זה לא יש לנו מגבלה של שכל, זה השכל עצמו. כי אם אתה אומר שיש נוצר מאין, אז כבר אין שום משמעות לשום דבר. כי כבר אין שום הבדל בין יש לאין. זה מה שאנחנו רוצים להגיע. נכון, נכון, אני לא מתווכח, אני מסכים. אני רק אומר, תבין, להגיד, טוב, מה זה רק מהשכל שלנו, אם אתה באמת תופס בראש שאין הבדל בין יש לאין, אז נגמר, אין משמעות, נגמר ההפרדות. למרות שגם זה לא מובן, נכון, אבל לא משנה. אני אסביר עוד פעם. כל דבר, צמצם אותו, יש על זה פרק ארוך בספר של האחדות, מי אמר שהכל התחיל מהאחדות? ואז הראינו בפרק שיש מקום וזמן, שהם נוצרו מאוד מקום וזמן, והוכחתי שגם בלי מקום וזמן, אתה עדיין בתוך מקום וזמן, תמיד אתה בתוך מרחב כלשהו. תמיד אתה מרחב אולי אחר, אבל תמיד בתוך מרחב. ואז מסקנה, הכל נוצר, הנפרדות קיימת לנצח. אבל אז אחר כך יש הסבר שאומר לך, נכון שאפשר להוכיח שהנפרדות קיימת לנצח, אבל גם כן אפשר להוכיח שהאחדות היא המהות של הכל. זאת אומרת, נכון שזה עד אין סוף, אבל בשכל גם אפשר להבין שזה נוצר מהנקודה שנמצאת בקצה של אין סוף. ואז זה כבר אי אפשר להבין, כי איך יכול להיות שזה נוצר, שזה תהליך סופי או משהו שנמצא מרחק אין סופי? תמיד, לא משנה, מה שאני בא להגיד... שבש את המשמעות שלנו. מה שאני בא להגיד, אם מגדירים, אם אתה תיקח כוס, תשאל מה זה כוס, אתה בסוף תגיע לאין מקום וזמן, ואז אתה תגיע לרצף אין סופי של מקום וזמן,
ואם אתה תנסה להבין מה זה הרצף האינסופי הזה של המקום והזמן, אז אתה תגיע לכלום המוחלט, ומהכלום המוחלט לא יכול להיות שנוצר מקום וזמן, כלשהו. יש בזה איזה תהליך מסוים. ואם אתה תעמיק עוד יותר, אתה תראה שאין בכלל הבדל בין הכלום המוחלט ליש, ואז אין שאלה. טוב, הבנו? אם לא הבנו זה גם בסדר.